אני דוקטור שמעון אהרונהיים, אני מומחה לוורידים, מנהל את המרפאה, מרכז הישראלי לוורידים, שאנחנו מתעסקים אף ורק בוורידים. אני סובל במשך שנים מתופעה של רגליים נפוחות, אני אקרא לזה. לפני 10 שנים הבחנתי שהוורידים שלי התנפחו טיפה ברגליים. הפתרונות שקיבלתי היו נראים לי מיושנים קצת, וכמובן המליצו לי על ניתוח ועם טווח החלמה מאוד ארוך, וזה הרתיע אותי. גם לא קיבלתי ממש הסברים, אז החלטתי לעזוב את הטיפול. ניסיתי למצוא פתרון לבעיה, לאורך השנים נפגשתי עם כל מיני רופאים, ברבע שעה אתה מסיים את הייעוץ, מקבל חשבונית והולך הביתה. פה בארץ המחלה הזו מאוד מוזנחת. זה one and done ואז כאילו להתראות וביי. כל ייעוץ אצלנו הוא לפחות 45 דקות. ובאותו יום אנחנו עושים את הייעוץ, את הדופלר, את ההבחנה, ואפילו לפעמים את הטיפול. באותו יום. אנחנו חיים בחברה פתוחה. אף אחד לא אוהב ורידים בולטים, זה דבר שמאוד מפריע ויזואלית. זה משפיע על הביטחון עצמי של אנשים, שהם מרגישים שהרגליים שלהם לא נראות טוב. כשהגעתי לדוקטור אהרונהיים, הוא עלה לבעיה די מהר, ואמר לי, שמע, הבעיה שלך נמצאת בוורידים, שלא מצליחים להעביר מספיק דם למקומות שונים לגוף. לא פעם, לא פעמיים, אני ראיתי אנשים עם איזה קיב ופצע ענק ברגל שסובלת מזה כבר שנים. הלך מרופא לרופא, כולם אמרו לו שזה רק אסתטי. לא כולם חשופים לעניין הזה של בעיות בוורידים. אני חיכיתי הרבה זמן עד שבפועל טיפלתי בבעיה שהייתה לי, והיא כבר הרבה שנים הייתה ברגליים. התעלמתי עד שזה כבר היה אסתטי, אבל בלתי ניתן להתעלמות. הוא לא הסתפק בבדיקה עצמה, אלא גם הסביר לי תוך כדי בדיקה מה המשמעות של מה שאני רואה. זה רק עצמו מראה כמה אכפת לבן אדם. אנחנו נותנים את כל המעטפת סביב המחלה הזו. לא צריכים לקפוץ מהרופא משפחה, לרופא כלי דם, לדופלר. אנחנו עושים את הכל באותו מקום. הטיפול עצמו הוא לא כואב. זה טיפול שכל אדם יכול לעבור. עושים אותו בהכרה מלאה, לא צריך הרדמה, לא הרדמה מקומית. קבענו תוכנית טיפולית, התחלנו בתוכנית הטיפולים. מעקב זה הדבר הכי חשוב. כל בן אדם שנכנס לי למרפאה, אני אהיה שם בעוד שנה, ובעוד 5 שנים, ובעוד 10 שנים. כשהגעתי לדוקטור אהרונהיים, הפתרון שהוא נתן לי היה פתרון מאוד מתקדם. יש לנו מלא שיטות לטפל בוורידים. שיטות מתקדמות וחדשניות. אבלציה עם גלי רדיו, יש לייזר, יש סקלרותרפיה עם קצף, יש דבק. יש לו באמת תשובה לכל שאלה ותשובות מפורטות. זה מאוד מקרין על זה שהוא מקצועי בעצם. כמעט כל יום שאני במרפאה, אומרים לי, הרגליים שלי מרגישות יותר טוב. בכל טיפול וטיפול, הדוקטור שם את כל כולו בטיפול. אתה לא מבין כמה זה מספק אותי, כמה זה נותן לי עוד מוטיבציה להמשיך, בגלל שאני רואה כמה זה משפיע על אנשים, על הגוף שלהם, על הנפש שלהם. מה אתה צריך מרופא? שיהיה מקצועי זה בטוח, שיהיה אכפת לו ממך, וככה אני מרגיש. כשהגעתי לדוקטור אהרונהיים, אני לא הייתי חשוף לתחום הזה, אני באמת ממליץ לכל מי שרק קצת חש ברגליים משהו לא רגיל, או אפילו בנראות, להגיע לדוקטור, והוא ייתן לכם את התשובות לזה. הוא מקצוען.